אוקיי. הפיצ'ר הבא שאני אראה לכם זה בעצם התפריטים שלנו. התפריט כמובן שהוא למעלה, אז אנחנו נסמן את הכל, נוריד קצת למטה שיהיה לנו מקום לתפריט, ויש בעצם כמה סגנונות של תפריטים. יש לכם פה גם את האנימציות שלהם, של התפריטים, של איך שהם עובדים. אנחנו נבחר בתפריט הרגיל. פה בעצם אנחנו בוחרים את התפריט שלנו לפי העמודים של האתר. העמודים של האתר נמצאים פה בפייג'ס. פה בעצם אנחנו משנים להם את השמות. ברגע שסיימתי לשנות, אז האופציות שלנו הן כאלה. יש את הסטייל של הפונט. אפשר לבחור איזה סטייל הוא יהיה. את הגודל שהוא יהיה, את הצבע הראשי שלו, אפשר לבחור גם שברגע שעולים עם העכבר עליו הוא משנה את הצבע שלו, אז אפשר לבחור כל צבע שנרצה, לדוגמה כחול, ואת הצבע הפעיל שלו, אפשר גם לעשות בצבע אחר, או באותו צבע שבחרתם כאן. בעצם אפשר להעתיק את הצבע ולהדביק אותו כאן. אפשר לשנות גם את המשקל של הפונט, שיהיה יותר דק, שיהיה יותר עבה. זה בעצם הרקע של התפריט. אם אנחנו רוצים לעשות לו רקע כלשהו לכל כרטיסייה, אפשר לשים גם בנוסף תמונות. כאן באופציה הזאת אנחנו בוחרים את הריווחים של התפריט, את הגובה, לוחצים כאן, ואז אפשר לבחור עכשיו, אם אנחנו רוצים לשנות את הריווחים בתפריט, אנחנו לוחצים כאן, ואפשר עידנית לשנות את הריווח, אם אנחנו רוצים את זה ממש ממש מרווח, או שאנחנו רוצים אותו קצת יותר צפוף, אנחנו נעשה אותו מרווח. אפשר לבחור גם את את הגובה, לאן זה יתיישר, לימין או לשמאל, כמובן תלוי בשפה. פה זה של הרקע שיש מאחורה, כרגע אין לנו, אז זה לא רלוונטי. אפשר להוסיף אייקונים, וכאן זה כל האנימציות שיש לנו לתפריט. יש לנו קווים תחתונים וכל מיני אפקטים מגניבים, יש ריבועים וכל מיני אפקטים וסגנונות שונים, ויש גם בנוסף אפקטים מיוחדים. ואם אנחנו מורידים, עושים בלי אפקט, זה בעצם רק משנה את הצבע, לא עושה שום אנימציה, רק משנה את הצבע כשאנחנו שמים את הסמן מעל התפריט.